מה העניינים גיבורים? אז בסרטון הזה אני רוצה לתת כמה דגשים סופר חשובים שאפשר ללמוד מהניסיון מעצר הכושל שקרה בהרצליה לא מזמן. מי שלא מכיר, משה קוניקוב מתעסק בהדרכות לחימה מ-2013, ובסרטון הזה אני רוצה לדבר על כמה דגשים סופר חשובים, בין אם אתם שוטרים, מאבטחים, כיתת כוננות או אזרחים חמושים. כל מה שאני אגיד זה לא בא כדי חלילה לדון את השוטרים האלופים שנלחמים בפשיעה, אלא זה כדי שנוכל ללמוד ולהיות טובים יותר חס וחלילה באירועים הבאים. אז דבר ראשון, מה שאפשר לראות בסרטון, שני שוטרים עושים איזשהו בידוק בחניון, שני אופנוענים, כנראה שהם ניסו לגנוב רכבים. אופנוע אחד בורח, אחד השוטרים רודף אחריו, ואופנוע השני, השוטר מגיע איתו למאבק פיזי. אוקיי? לפני זה הם שולפים אקדחים, הוא מגיע איתו למאבק פיזי, ובעצם אני אראה לכם עוד מעט לאיזה מצב הוא מגיע. כמה דברים אני רוצה שנלמד מהסרטון הזה. דבר ראשון, זה שאם אתם לא הולכים להשתמש באקדח, זה אומר אתם לא הולכים לירות באקדח, תחזירו את האקדח אליכם, כי בסוף הוא יכול להפריע. אני אראה לכם מה שקרה בסרטון. בעצם מה שאפשר לראות, שכב על הבטן, השוטר מגיע למצב כזה, אוקיי? למצב כזה, זה נעילה עם היד, זה נעילה טובה, עם היד השנייה הוא עם האקדח פה, אוקיי? פה, בסדר? עכשיו פה, במקום להשתמש ביד השנייה בשביל לעשות משהו כזה או להפעיל יותר לחץ, האקדח ביד שלו מפריע לו. אז דבר ראשון, נשים את האקדח בנרתיק. דבר שני, מאוד מאוד חשוב לדעת שכל הנעילות ידיים, נעילות ידיים, מרפקים, יש מלא מלא דברים, מלא נעילות מצוינות שגם באימונים שלנו אנחנו גם מלמדים, אבל צריך לדעת שתוקף אגרסיבי על סמים, באטרף לא בטוח שהוא ירגיש. כמו שראינו בסרטון הזה, בעצם הוא שם לחץ פה, אוקיי, הוא שם לחץ, באיזשהו שלב הוא מתחיל לקום על הברכיים, להסתובב לכיוונו, והוא מגיע למצב כזה, בסדר? הוא מגיע למצב כזה, והשוטר, הוא עושה לו מה שנקרא חניקת גיליוטינה, הוא שם את היד מסביב לצוואר, אוקיי, ותופס פה. עכשיו, עוד דבר, עוד פעם, בגלל שהיה לו את האקדח ביד, אז הוא לא הצליח לסיים את החניקה כמו שצריך. עכשיו, אני רוצה שנתמקד שנייה בחניקה הזאת, בסדר? היתרון של חניקה זה שלא משנה כמה תוקף אגרסיבי על סמים באטרף, ברגע שאתה חוסם לו את ההספקת דם למוח, תוך כמה שניות הוא מתעלף. אוקיי? זה מצוין. לא תמיד אתה רוצה לשבור למישהו את הפנים עם אגרוף, ולפעמים חניקה זה מאוד מאוד כלי מאוד טוב שיכול להיות בארגז כלים שלכם. אז בסרטון הזה ספציפית ראינו חניקת גיליוטינה, עכשיו אני אראה איך עושים את זה, בסדר? עכשיו, יש מלא מצבים, זה יכול להיות על הרצפה, זה יכול להיות על הברכיים וזה יכול להיות בעמידה. כרגע פשוט נעשה את זה ככה בצורך ההדגמה, אבל העיקרון הוא אותו עיקרון. אז בעצם אני תופס את המאחורה של הראש, אוקיי, אני מכניס את היד כמה שיותר עמוק בבית צ'כי, בסדר? פה, ומה שאני עושה פה, יש לי, אני רוצה בעצם לנעול עם היד, אוקיי, לנעול עם היד, או עם אחיזה כזאת, זה נקרא S-Grip, האות S באנגלית, או אני רוצה לעשות דבר כזה, בסדר? אז עוד פעם, תפסתי עד הסוף למטה, אני רוצה כמה שיותר עם היד עמוק, בסדר? וברגע שאני מפעיל לחץ, ידפוק שאתה מרגיש, בסדר? עוד פעם. אני רוצה שהמרפק, שהסנטר שלו יהיה פה, אוקיי? שיהיה פה כמה שיותר לחץ בפנים, כמה שיותר עמוק. עוד פעם אחת, תפסתי מאחורי הראש, הורדתי אותו למטה, הכנסתי כמה שיותר עמוק פה, הרמתי את היד למעלה ואני טיפה לוקח את הגב אחורה. אוקיי, אם אני על הברכיים, אם אני בעמידה,
אז אני עושה דבר כזה, אוקיי? תופס פה, כמה שיותר למטה, אחרי זה נראה לכם מהזווית השנייה, ברכיים מכופפות, ואני לוקח את הגב אחורה, אני לא מרים את הברכיים, לוקח את הגב אחורה. כמו שאתה מרגיש? אוקיי, צד שני. בסדר? תפסתי, הורדתי, כמה שיותר למטה, סוגר ידיים, ומפה אני לוקח את הברכיים מכופפות, לוקח את הגב אחורה. אוקיי? זה חניקת גיליוטינה. אז זה משהו מאוד מאוד חשוב שאפשר ללמוד מהסרטון. אז קודם כל, אם אתם לא מתכוננים להשתמש באקדח, לא מתכוונים להשתמש באקדח, להחזיר אותו לנרתיק. שתיים, לדעת שנעילות ידיים זה לא תמיד עובד, בטח לא על תוקף מאוד מאוד אגרסיבי. זה משהו שכן חשוב שיהיה לכם בארגז כלים, לא נתמקד בזה בסרטון הזה, אבל לדעת שזה לא תמיד עובד. ושלוש, חניקות זה כלי מצוין שבארגז כלים שלכם. יש עוד מלא מלא חניקות. בסרטון הזה דיברנו על חניקת גיליוטינה. זה הדגשים מהסרטון. שוב, לא בא כדי לדון חס וחלילה את השוטרים. אני אשמח מאוד לשמוע את התגובות שלכם. מוזמנים להשאיר אותם כאן למטה מתחת לסרטון. מוזמנים לשתף כדי שאולי יגיע לעוד שוטרים, חיילים, מאבטחים, כיתות כוננות או אזרחים חמושים, ואולי זה יכול להציל חיים באירוע אמת. מה שראינו בסרטון, הפושע הזה, לא יודע איך לקרוא לו, הוא ניסה לחטוף את האקדח של השוטר גם, שזה היה יכול להיגמר בצורה הרבה הרבה יותר גרועה, וברוך השם זה הסתיים ככה, ולא שהשוטר היה חלילה חוטף כדור מהאקדח של עצמו. אז זה הסרטון, שיהיה לכולם שבוע חזק, נתראה בסרטונים הבאים.